בימים אלו אני מזמינה אתכם לכמה דקות של שקט ורוגע פנימי, כדי שאנחנו נוכל להעניק את הביטחון ואת החוסן לסובבים אותנו, לבני המשפחות שלנו, לעם, לחיילים. אני מזמינה אתכם לקחת נשימה עמוקה, לעצום עיניים, ולרגע קט פשוט להרפות. להרפות מכל מה שראינו, מכל מה ששמענו. לקחת עוד נשימה עמוקה. אני מזמינה אתכם להישאר בעיניים עצומות. אני אבקש להטמיע לכם כמה הורדות מהבורא. אם אתם מסכימים, תעדדו כן, תכתבו כן בסוף הפוסט, מה שמרגיש לכם לנכון. אז ניקח עוד נשימה עמוקה, וההורדות הן כאלו. יש לי את הגדרת הבורא לביטחון. אני יודעת איך זה מרגיש להיות בטוחה. אני כבר בטוחה. אני יודעת איך זה מרגיש שבני המשפחה שלי בטוחים. בני המשפחה שלי כבר בטוחים. אני בוחרת בחיים. אני ראויה לחיות. אני רוצה להוסיף. אני ראויה לחיות בלי אשמה. בלי אשמה על כך שאני חיה. אני יודעת איך זה מרגיש להיות השראה לאור. אני יודעת איך להעיר לאחרים בלי תלות ברגשות שלי, בכל מצב וזמן. כולנו עוברים עכשיו קושי, וזה בסדר. וגם בזמן הזה, גם במצב הזה. אני רוצה לאפשר לנו את היכולת לעשות טוב לאחרים, להעיר לאחרים. יש לי את הגדרת הבורא לאחדות. אני יודעת איך ליצור אחדות, ובלי הצורך להקריב קורבנות. אני יודעת איך להתמיד באחדות, ובלי ביטול עצמי. אני יודעת איך זה מרגיש שיש לי מרחב מחיה אישי. אני יודעת איך זה מרגיש כשאחרים מכבדים את המרחב מחיה האישי שלי. אני יודעת איך זה מרגיש לכבד את המרחב מחיה האישי של האחר. אנחנו ראויים להתקיים. אנחנו אהובים על ידי בורא עולם. בורא עולם שומר עלינו. אני מכבדת את הבחירה החופשית של האחר, גוף ונשמה. מוקדש לעילוי נשמת הקורבנות, אוקטובר 2023. אמן שאלו יהיו הקורבנות האחרונים של המלחמה הזאת. יהי זכרם ברוך. אם אתם מכירים מישהו שזקוק לזה, בנים ובנות, אפשר לשלוח להם. מאחלת לנו רפואה שלמה.